הלו, חגי? סיני אי שם. חטיבת שריון של אנשי מילואים ניצבת על רכבה ונשקע למסדר שחרור. חוזרים הביתה. סביב עד אופק המדבר שרידים אחרונים של צבא נאצר. מכוניות חרוכות, טנקים הרוסים, גביעות האנשים שמתו לאורך הדרך, וקבוצות חיילים מצריים נואשים המנסים למלט את נפשם ולהגיע אל הסואץ. חטיבת אנשי מילואים משתחררת, ניצבים בשלשות לפני כלי הרכב, וממולם על גבי מנוע השריונית עומדים הרמטכ"ל, אלוף פיקוד הדרום ומפקדי היחידה המשתחררת. אמר המפקד: ביצענו כל מה שהוטל עלינו, הגענו לכל המקומות למועד ולפני, השמדנו 157 טנקי אויב, עברנו 320 קילומטר תוך קרבות רצופים יום ולילה. כל זאת בזכות המאמץ, המסירות, הידע, הכושר, התושייה של כל אחד ואחד מכם הניצבים כאן. אנחנו בין יתר עוצבות צה"ל תרמנו מלוא יכולתנו להשגת הניצחון המזהיר. ממקום זה נשלח איחולי החלמה לחברינו הלוחמים הפצועים, ונזכור כולנו את אחינו הלוחמים שחרפו נפשם למות למען אותם הישגים שהשגנו. חטיבת המילואים הראשונה המשתחררת בסיני מקשיבה לדבר הרמטכ"ל. אתם ביצעתם יחד עם כוחות אחרים בפיקוד הדרום את אחד המבצעים המזהירים ביותר שההיסטוריה היהודית, ואולי לא רק היהודית, ידעה. השמדתם צבא עצום תוך זמן קצר. הייתם חלק מתנופת מחץ שריסקה את הצבא המצרי, ואינני יודע כמה זמן יידרש ממנו כדי להחליט. אתם חיילי מילואים, אתם ביטוי הנכונות של העם להילחם. צה"ל כולו, מדינת ישראל, ואני בטוח שההיסטוריה היהודית מסתכלת על מעשיכם תוך הערכה והערצה שלא הייתה כמותה בעבר. ועל כך, לפני צאתכם בחזרה לביתכם, אומר רק מילה אחת: כל הכבוד. שלוש פעמים כיפק, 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 כיפק. על הרכב, עלה! לזכר חיילי ולוחמי חטיבה שחרפו נפשם למות למען הניצחון, נכבד זכרם בירי כבוד.